הכל שמלא, בשביל הכל שמלא. אצלך בנשמה, תקשיב לקול שבלב, תקשיב לקול שבלב, אומר לך להיות שמח, שהכל פורח. אצלך בנשמה, תקשיב לקול שבלב, אומר לך להיות שמח, הכל פורח אצלך בנשמה, תקשיב לקול שלנו, תקשיב לקול שלנו, אומר לך להיות שמח, אומר לך להיות שמח, תקשיב לך שהכל פורח אצלך בנשמה. אצלך, אצלך בנשמה. מה קורה עזרי? הכל שמח? מה אתה מספר? איך הולך? מה יכול להיות שאנחנו נפגשים פה ומסילת ישרים, ודוד המלך אומר, אור זרוע לצדיק, ולישרי לב שמחה, ואיתנו כל כך הרבה חברים. מה איתכם, אנשים? שמחים, כולם, הכל בסדר. איך הכוס קפה? ההוגיה? 11 בלילה, שמע. זהו, אנחנו במסילת ישרים. פעם שעברה קצת... דיברנו, עשינו הקדמה, דיברנו על למה זה נקרא מסילת ישרים, על 10 הספירות, ואנחנו, את האמת, מאוד מאוד משתוקקים קצת, לקרוא כמה מילים, זהו, התכוננו, הבנו למה זה נכתב, ומתוך איזה מקום צריך להיכנס לספר. עכשיו אנחנו רוצים קצת לשמוע את המילים הנפלאות שיש למחבר להגיד. קצת לפתוח. קצת לפתוח, זהו, נכון? אנחנו הולכים על זה. אז הנה הספר, כאן אני... קנית אותו היום, לא? מחזיק פה את האוטה, קניתי אותו היום, כן, כמה דקות. לא שאין לי, יש לי פה איזה, קניתי אותו איזה 100,000 פעם, אני פשוט כל פעם שאני קונה, דקה אחר כך הוא כבר נשקל. למעשה היום כבר קניתי 2. כבר הספקת את הראשון. כבר הספקתי לאבד אחד.
אבל המחיר עלה קצת. יש לך פואט אולי? נרשום שהספר שלך... כל המוצא... אתה יודע מה, אני רוצה להגיד לך שהיה פעם שלמה קרליבך. הוא סיפר שהוא קנה לעצמו אלפי זוגות תפילין. אלפי. בשביל מה צריך אדם אלפי זוגות תפילין? הוא הרי היה מסתובב המון בעולם. הר בן אדם, הנחת תפילין, הנחת תפילין, לא, קח את התפילין. ותפילין, איזה $1,000. אפשר לספר סיפור? פעם איזה יהודי אחד ראה את רב שלמה קרליבך שם ברוסיה, בזמן שנפתחו השערים, אז ניגש רב שלמה קרליבך אל אותו יהודי, והיה נראה מוזר, בלי כיפה, בלי נעליים, בלי ציצית. אמר לו, שלום יהודי, יש לך אולי תפילין? זה היה משהו חצי שעה לפני השקיעה. והוא אמר לו, כן, יש לי תפילין, מי אתה? אמר לו, אני שלמה קרליבך. אני מסתכל עליו. זה רב שלמה קרליבך, ככה נראה, בלי כיפה, בלי שום דבר. אומר, ככה אתה נראה? לא נתן לב. אמר לו, יהודי, עוד חצי שעה השקיעה, לא הנחתי היום תפילין, בבקשה. אמר, אבל איך אתה נראה ככה? זה חילול השם. אז רב שלמה קרליבך אמר לו, תשמע, בוא אני אספר לך קודם מאיפה באתי, ואתה תחליט. הוא אומר, עכשיו זה ממש, לאחרונה פתחו את שערי רוסיה. הוא אומר, יש יהודים שם ברוסיה שלא יודעים מיהדות, מי הראשון שמגיע? רב שלמה קרליבך שם את הגיטרה, זה הנשק שלו, ונוסע לרוסיה. הוא אומר, אני בא עכשיו מהופעה. 300 יהודים, פעם ראשונה בכלל, חוץ מזה שהם יהודים, פעם ראשונה שם מלא יהדות. אני באתי, שרתי להם, סיפרתי להם, עם ישראל חי, סיפרתי להם על היהדות, והייתה שם הופעה, איך שרב שלמה מלא אומר, גבל, גבל, עד לב השמיים. עד לב השמיים. עד לב השמיים. הוא אומר, אני מסיים את ההופעה. אני אומר להם, חבר'ה, יש לי מטוס בחזרה לארץ, אני צריך לעזור. כולם הקיפו אותי, אמרו, לאן אתה הולך? והיה להם איזשהו צימאון, השתוקקות בעיניים. אמרו לי, אתה, פעם שאנחנו שומעים, מה זה יהדות? אתה הערת לנו מה זה יהדות, עכשיו אתה הולך, אתה לא יכול להשאיר אותנו לבד. הוא אומר, אבל רבותיי, יש לי טיסה, מה אני אעשה? אמרו, תן לנו משהו. אז רב שלמה קרליבך אומר, חיפשתי מה אני יכול לתת להם. אז הוא אומר, הסתכלתי בתיק ומצאתי שיש לי סידור. אז הוא אומר, לקחתי את הדף הראשון של הסידור, קראתי, עם המודה אני, ונתתי ליהודי הצמא הראשון. הוא לקח את הדף של הסידור, נשק, החזיק אותו. הוא אומר, לקחתי את הדף השני, ברכות השחר, נתתי ליהודי השלישי. ככה קראתי את כל תפילת שחרית, מנחה, ערבית, תפילת הדרך, ברכת הלבנה, אני לא יודע איזה יהודי קיבל את, את קריאת התורה בסוף. התוכן, התוכן. את התוכן, את המפנים, כן, את הכל, הכל, נשקו, אפילו את הכריכה. הוא אומר, סיימתי לחלק את הסידור. נשארו עוד 5 יהודים, בלי כלום. הסתכלו אליי בעיניים, עצמאו דומות, מה, אנחנו נשאר בלי כלום? הוא אומר, לא ידעתי מה לעשות, הסידור נגמר. אז הוא אומר, אז לראשון נתתי את התלית שלי. לשני הוא אומר, נתתי את התפילין של ראש. לשלישי נתתי את התפילין של יד. לרביעי הוא אומר, הורדתי את הציצית שלי ונתתי לו. ואת החמישי, נתתי לו את הכיפה שלי. וככה אני פה, אתה מבין למה אני ככה, יהודי? זה יהודי נתן לו. זאת אומרת, רב שלמה מוכר לי בחלפי זוגות תפילין. אחרי הסיפור הזה אני יכול להבין לאן כולם הלכו. זה היה יהודי שהוא באמת היה ישר. מסילת ישרים, כל מקום שראה יהודי רק... יאללה כך. אז אני לא אלפי מסילת ישרים, אבל עשרות בטח קניתי בחיים. והלוואי, הלוואי, עכשיו אני לך תדע היום לבוא ואני אגלה שאיזה מישהו, אתה יודע, בקצה השני של לא יודע, בהודו. מצא איזה עותק. מסילת ישרים עבוד. כן. אתה יודע, בהקשר הזה שמעתי שכשהיינו בהודו, אז הייתי לוקח ספרונים קטנים והולך מחלק למטיילים. לא כל המטיילים היו נכנסים אלינו לבית היהודי שהיינו עושים. לפעמים יש מטיילים שיושבים במסעדות. אז אני הייתי הולך, מי שרוצה, מסתובב עם ספרים, אחי, עושה ספר. אז פעם שמעתי סיפור מאוד נפלא על הספרונים הקטנים האלו, שזה אחד למד באוניברסיטה באירופה באיזשהו מקום, ישב בספרייה, הכין את הדוקטורט שלו, אני לא יודע בדיוק מה היה, ספרייה של אירופאים, אתה יודע, זה מסודר, עם עניבה. דממה, עם עניבה. עכשיו הוא הולך להוציא איזה ספר כזה שהיה, צריך, הוא מוציא ספר, טלק, נופל לו מעל הספר, ספרון קטן של ארז משה דורון, מסע. בספרייה? בספרייה. באירופה. כן. עכשיו, הוא כל כך התקומם, עד לפה הם באים הספרים האלה. אמר, אני לא זורק אותו לפח, אני שורף אותו. הוא שם אותו בכיס, אמר, הפח זה כמו להבדין, אנחנו עכשיו להבדין, עכשיו קצת באזור של פורים. אז כתוב שהמן ואיבז בעיניו לשלוח יד במרדכי לבדו. הוא אומר, לא רק את מרדכי, אני, את כל עם ישראל. אז הוא אומר, אני לא זורק את זה לפח, אני הולך לשרוף את זה. להבדיל, כמובן.
אז הוא לוקח את זה הביתה בשביל לשרוף. הוא אומר, רגע, לפני שאני אשרוף, בוא נראה מה כתוב. פתח, הציץ ונפגע מהספרון. אז לך תדע, אולי כל הספרים שאיבדת והשארת, גרמו להרבה אנשים... כן. טוב, התחלנו עם הרבה סיפורים, אז... כן. אז זהו, אז אין מסילת ישרים, ואנחנו הולכים לפתוח אותו. אז זהו, אני אגיד לך שהמחיר עלה קצת, אני... מה? זה 18 שקל. 18? אחי, זה עלה פה בשתי שקל ו... כל הכבוד. חי שקלים, חי. חי שקלים, תמיד, המחיר של החיים, המחיר של החיים, חי שקלים. תמיד, היום אתה קונה, לא יודע, קופיקו, זה 130 שקל. תראה איזה פלא, אה? זה הסוד, שהדברים האמיתיים הם תמיד זולים. תמיד זולים. זול בכסף. בכסף. יקר בתוכן. המחיר. המחיר. כן. טוב, אנחנו כאן בפרק א', ו... יש הקדמה? יש הקדמה, כאן? האמת שיש הקדמה, ו... אתה יודע, לפעמים ההקדמה היא תמיד כן, אפילו יותר כן. מעניינת מהסז. הרמב״ם באמת אומר באחד המקומות שרוב האנשים טיפשים כי הם מדלגים על ההקדמה. וזה פנטסטי, כי שאתה הולך ללמוד משהו, לעשות משהו, זה ההקדמה, זה כמו הכנה נפשית. שאתה אומר, מה אני הולך לעשות כאן? מה אני רוצה להרוויח? ואם אתה לא עושה את הדקה הזאת, יכול להיות שאתה תלמד את הכל ולא תרוויח. יפה. אתה תאבד את העיקר... אין לך את הכלי. אין לך את ה... לא יצרת את הוואקום שלתוכו זה ייכנס. אבל אנחנו ככה כל כך הרבה הקדמנו... נכון, נכון. שככה... מרשים לעצמנו. מרשים לעצמנו. זה בסדר, אנחנו פטורים מדברי הרמב״ם, כי בלט. יצאנו ידי חובה. כן, אבל אתם בבית... תפתחו את ההקדמה. לא, לא, לא פטורים. כן, אבל אנחנו כאן בפרק א'. בפרק א', הכותרת היא בביאור כלל חובת האדם בעולמו. ו... הוא כותב כך פותח, יסוד החסידות ושורש העבודה התמימה הוא שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו, ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בכל אשר הוא עמל כל ימי חייו. אני זוכר שאני בתור נער... אתה יכול לקרוא את זה עוד פעם? עוד פעם אחת. תודה. יסוד החסידות... כלומר, הבסיס לחסידות, ושורש לעבודה התמימה, השורש שממנו תצמח העבודה התמימה. כאילו, הוא אומר ההכנה, עוד לפני שאתה הכנה, נכנס לעצם העבודה עצמה. היסוד, השורש, שיתברר והתאמת, גם מאוד יפה, אתה יודע מה, תזכיר לי, יש פה איזה שיר, שיתברר והתאמת, התברר זה משהו ככה רעיוני, שאתה מברר, והתאמת זה משהו חווייתי, רגשי, זה לא רק שזה יתברר לך, זה גם מתאמת אצלך. זאת אומרת, שאתה תאמין במה שהבנת, שתפנים את זה. זה קיומי לך. שתפנים את זה. שיתברר ויתאמת אצל האדם מה חובתו בעולמו. הוא נוגע פה בנקודה רגישה. כבר אני, אתה יודע, זה ככה ניואנס בעולמו אומר, לא בעולם. אה, בעולמו. יפה. כל אדם יש חובה מיוחדת שלו בעולם המיוחד שלו. מה חובתו בעולמו? ולמה צריך שישים מבטו ומגמתו בכל אשר הוא עמל, כל ימי חייו. אני לא יכול לשכוח שכשאני, אתה יודע, סיפרתי שקיבלתי מאחי פעם את הספר הזה, כשהייתי נער, לא מרקע דתי. והמשפט הזה, אני לא הבנתי מכל הספר, אבל המשפט הזה שפתאום בן אדם קם ויש לו מטרה בחיים. יש לו איזה מסלול, מסילה, יש לו עלייה, יש לו איזה יעד, קליימקס. זה פסגה שהוא יכול להגיע אליה. ושהיא רק שלו גם. ושהיא רק זה... שלו, וצעד אחר צעד הוא יכול לעלות, וכל צעד הוא גם צעד נוסף, והוא גם הפתח לצעד הבא. תשמע, זה בשבילי היה מספיק, זה הכל. אני יכולתי, בשלב הזה יכולתי לזכור את הספר. כי קיבלתי כאן משהו שאף פעם לא חשבתי עליו. ולא הבנתי שהוא היה כל כך חסר לי, ואפילו לא ידעתי מה הוא. אתה יודע מה אותי מעניין במשפט הזה, בתור מה שנקרא חסיד, זה האינדיבידואליזם שיש פה במשפט הזה, כאילו בעולמו. הרבה פעמים היהדות נתפסת כאיזשהו דרך שטנץ, כולם צריכים ללכת באותו לבוש, אותו דרך, אותם המעשים הם כמעט אותם מעשים, אותם מצוות, אבל נתפס כאילו יש עולם וכולם... אבל פה הוא אומר שיש פה איזשהו מקום כן לאינדיבידואליזם, לייחודיות, לשוני, לגוון אישי. זה משהו ש... להפך, כאילו כל ה... לא כתוב הרבה... כאילו כל המסגרת בעצם מאפשרת לך ליצוק את התוכן האישי שלך. האישי שלך, כן. לגלות את האות המיוחדת שלך. אתה יודע, ישראל זה ראשי תיבות, יש 60 ריבו נשמות. ישראל, יש 60 ריבו... אנשים? אותיות. אותיות.
לתורה. לתורה. וכל יהודי, וכל יהודי הוא עוד בתורה. ויש 660 ריבוא נשמות. אז כל יהודי הוא כמו עוד בספר התורה. זה ישראל. שכאילו באמת יש לו כל יהודי איזשהו פן, איזה עוד מיוחד שבשבילו הוא בא לגלות. בשבילו הוא בא לפה לעולם. זה הפירוש של המילה עוד. זה סימן רוחני. עוד הוא מופת. כל אדם הוא כמו עוד בעולם. הוא כמו סימן. כן, כן. זה בשבילי היה הכל. אבל פה יש כמה דברים שאפשר ככה להעמיק ולדקדק בהם, כי הגאון מווילנה, שדיברנו עליו, על הערכה הרבה שהייתה לו לספר הזה, שהגאון מווילנה היה, אי אפשר, הוא היה פשוט גאון. ולא סתם גאון, גם מווילנה. מווילנה. אבל... אתה יודע, אמרתי לך שגם רבי נחמן ברסלב באותה תקופה גם הוא אמר לך חסידים ללמוד את זה. כן? ראיתי את זה, ראיתי באחד מהספרים שכשבאו אליו שני תלמידים, אמר להם, קודם כל תלמדו מסילת ישרים. זה מה שמרתק אותי, אתה יודע שזה, הוא ליקד את כל הזה, שהמגיד מקוז'ניץ, למשל, שהוא היה מתלמידי הבעל שם, הוא אחז ממנו עולמות. הוא את ההקדמה, את ההסכמה להוצאה הראשונה, המגיד מקוז'ניץ נתן, והוא באמת כתב שהסיבה שהיו סביבו כל כך בוויכוחים בחייו, כי האור שלו היה מדי גבוה, ועוד לא היו רואים לו. העולם היה צריך עוד להזדקח קצת כדי להגיע. לעוצמה הזאת. אז מה התכוון? אז הגאון מווילנה כתב שאין בעצם שום מילה מיותרת כאן, וממש צריכים לדקדק פשוט בכל מילה. אז כאן אנחנו רואים כבר כמה דברים. קודם כל, יסוד לחסידות, אבל לעבודה יש שורש. שיסוד זה משהו שעליו דבר בנוי, ושורש זה משהו שממנו דברים צומחים. אז כבר אנחנו בעצם למודים שחסידות היא משהו שאתה יכול לייסד אותה, אבל העבודה התמימה, שזה כנראה משהו, אתה יודע, מאוד מאוד מזוכח, הוא כנראה כל כך גבוה שאנחנו אפילו לא יכולים ממש לייסד אותו, אנחנו רק יכולים לטעת לו איזשהו שורש. לנוע לקראתו. לנוע לקראתו, שממנו הוא כבר יצמח ממילא, אם עשית את כל מה שצריך על מנת שזה יקרה. וזה באמת מתאים למה שהוא כותב כאן בסוף הספר, כשהוא מגיע לעניין של הקדושה והרמות הבאמת גבוהות, אז הוא כותב שעניין הקדושה כפול, בפרק כ"ו, תחילתו עבודה וסופו גמול. תחילתו השתדלות, אבל סופו מתנה. כלומר, שתחילתו מה שאדם מקדש את עצמו, אך סופו מה שמקדשים אותו. זאת אומרת כלומר, להבדיל מה שהיום מדברים, שיש הערה שבאה מלמעלה, שזה הערה. אתה יכול רק להכין את עצמך. זה ממש ככה. הקדושה, רוח הקודש, זה משהו נבואי כזה, שזה, אתה יכול לעשות כל מה שאתה יכול כדי שזה יקרה, אבל עכשיו אתה צריך לחכות שזה יקרה לך. הכתוב על ברוך בן נריה, שהוא היה ראוי שתשרה עליו שכינה, רק בגלל שהיה בחוץ לארץ וכל מיני דברים, ש... כן. אבל הוא מצידו עשה את כל ההשתדלות ש... תשרה עליו שכינה. זה פנטסטי. כי באמת בימי קדם, רבי חיים ויטל, שכתב ספר שערי קדושה, התלמידו של הרי, הוא מספר שם בספר, שבעצם זה שערי קדושה, זה הדרך להגיע לקדושה, לרמה האחרונה כאן בספר הזה. הוא כתב ספר שלם רק על הרמה הזאת, והוא מספר שבימי קדם הרי היו בני הנביאים, שהיו הולכים במדבריות ומנגנים ולומדים קבלה, ופשוט עושים כל מה שאומרים כדי שתשרה עליהם שכינה, ועל חלקם היא שרתה, ועל חלקם לא. אז למה אנחנו נשארים בעיר, יוני? אם ככה שורה שכינה במדבר, עם גיטרה, לא? איזה, מה אתה מדבר? אני עברתי למושב במזמן. חכה, חכה. לא יודע, מה, אם זה הדרך. עוד צעד, עוד צעד. מה אנחנו עושים באוטובוס, עם חוניות, מזגן? בוא נתפוס איזה מערה עם הגיטרה, נשיב, ככה, לא? טוב, נדבר על זה קצת. סוף התוכנית. אתה מחפש את המערה, כן. הכל פנים, אז החסידות והעבודה התמימה. אנחנו דיברנו בפעמים הקודמות על זה שהספר בעצם נחק לשלוש רמות, צדיקים, חסידים, קדושים. הסברנו שצדיקות זה החובה של האדם לעשות מה שהצדק מחייב, שזה הרמה הרוחנית הבסיסית ביותר, צדיק. חסיד זה כבר משהו מעבר, מה שאתה למשל. לא, אני הקדוש. אוקיי, סליחה, כן, נכון. החסיד זה כאילו מי שמחויב מעבר. הוא אומר, אני לא חייב להתנדב למד או לעזור לקשישים, אבל אני רוצה גם את זה לעשות. כי זה גם טוב. וקדוש זה כבר כאילו האוטופי שהוא פשוט קדוש. הוא כבר לא... זה לא דילמות עבורו כל הדברים האלה. ובו בא הרמח"ל, ובעצם כשאתה חושב על זה, הרי מה זה צדיק חסיד קדוש? זה כאילו העמקה בתובנת האמת, ביוקר האמת. כי הצדיק אומר, שמה, האמת זה דבר נורא חשוב, אני מוכן לוותר בשבילה. כמה שצריך. החסיד אומר, אמת זה דבר כל כך חשוב,
שאני מוכן לוותר בשבילה, אפילו על מה שלא חייבים. תן לי שתיים, כאילו. כן, כן. כי הוא אומר, כי הוא אומר, אם זה אמת וזה נכון, אז אני לא מוותר, אני מרוויח. הקדוש, זה אחד כזה, הוא בכלל לא עושה את הדיון. כבר אין אותו ואת האמת שהוא צריך לעשות איזשהו... פשוט אחד איתה, נקודה. אז אין לו את זה. וכאן בא הרמח"ל ואומר לך דבר פנטסטי, שהיסוד לחסידות, שזה בעצם הרמה השנייה במעלתה. נכון. והשורש לקדושה, לעבודה התמימה. זה הרמה. זה הרמה השלישית. מה זה? שיתברר והתאמת את זה לאדם. מה חובתו בעולמו? כאשר חובה, בעצם הרמה הראשונה. עוזרים לרמה הראשונה. לא, אתה רוצה לדבר על הרמה השנייה ועל הרמה השלישית, אתה רוצה להיות חסיד, לא, זאת קדוש. ברור שתמיד צריך להתחיל מה. בוא נדבר על הרמה הראשונה. החידוש הוא... אני גם יכול להגיד לך את זה כאילו, לא? בלי... בכבודו של הרמה. טוב, אני תמיד אמרתי שאתה... די, אל תאמין לי. אבל הנקודה היא שאתה צודק, שזה דבר כל כך פשוט, ואתה יודע מה, כאן מן הראוי באמת להזכיר משפט, כן, מההקדמה שדילגנו עליה, שהוא כותב כאן במשפט הראשון בהקדמה, משפט נפלא, אמר המחבר, החיבור הזה לא חיברתיו ללמד לבני אדם את אשר לא ידעו, אלא להזכירם את הידוע להם כבר. הוא מפורסם אצלם פרסום גדול, כי לא תמצא ברוב דבריי, אלא דברים שרוב בני אדם יודעים אותם. והוא אומר כאן, באמת, אתה צודק, אתה יודע מה, לא רק כאן, אתה תמצא פה כל כך הרבה מקרים, פעמים בספר, שתגיד, רגע, מה, זה בעצם נורא פשוט, הוא אומר לך, זה כל הנקודה. זה כל הנקודה, זה כל כך פשוט. ודווקא בגלל שזה כל כך פשוט, כמו שהוא ממשיך כאן ואומר, אלא מפני שרוב, בגלל רוב פרסומם, וכנגד מה שאמיתתם כל כך גלויה, ככה העלם מהם, דווקא מצוי והשכחה רבה. לכן אתה אומר דבר שהוא מצוי, נקרא בעברית שכיח. שכיח. דווקא הדברים המצויים, כמה שזה נכון. אתה מכיר את הסיפור על ביצת קולומבוס, שהוא חזר מאמריקה, וכולם התפעלו נורא, והשרים ככה קצת קינו בו. ואמרו למלך, מה החוכמה? הוא נוסע, הגיע, מה? כל אחד ניסע, יגיע. אז המלך אמר, תגיד להם תשובה, מה החוכמה הגדולה שגילית את אמריקה? גילית את אמריקה. אז הוא אומר, אין לי בעיה, אני אענה להם תשובה, אבל הם יצטרכו לקבל אותה מחר, אני אעשה מסיבה ואני אתן... באו כולם מסיבה ומגיעים, כל אחד מוצא על צלחת ביצה. קשה. אז הוא אמר להם, טוב, עכשיו אני רוצה לדעת מי יכול להעמיד את הביצה על הקצה המחודד שלה. לשעה שלמה כולם ניסו, בסוף אף אחד לא הצליח, אמר לו המלך, נו, אז מה, תפס את הביצה שלו, תעקע אותה על הצלחת, והיא נעמדה, אמרו לו, ככה, החם בלילה, ככה כל אחד יכול, הוא אומר, נו, זה כל הנקודה. אחרי שחזרתי מאמריקה, כל אחד יכול לגלות אותה. אז, אבל זה הרמח"ל כאן, תמיד אומר, זה הנקודה כאן, להגיע לנקודות הבאמת פשוטות, ומסתבר שדווקא הנקודה הזאת היא, כמה שהיא פשוטה, איזה נקודה אמרנו? הנקודה הזאת של החובה, כן, ושהחובה זה הבסיס לכל הצמיחה הרוחנית הנשגבת הזאת של החסידות והקדושה, היא נקודה שהיא לא רק ששוכחים אותה מרוב שהיא פשוטה, אלא... רוצים קצת לשכוח. לא יודע, את האמת אני שומע חובה בכלל. אתה חוטף... בא לי לברוח, אני עושה את איזשהו כיוון כזה. מה, תעזוב אותי, חובה, אני מוכן לעשות הכל, רק אל תשגע אותי, עזוב, תן לי. מה, הוא אומר שזה הבסיס? הוא אומר שזה הבסיס. מה חובתו בעולמו? וכאן יש דבר שהוא פנטסטי, להתבונן עליו, והמשמעות שלו היא מדהימה. כי אנחנו דיברנו הרבה על זה שאנשים כמהים לאיזשהו ספר רוחני שיתווה להם דרך. איך הנביא עמוס כותב? הנה ימים באים, השלחתי רעב בארץ, שרנו את זה פה פעם. לא רעב ללחם, לא לצמא, כי משמוע דבר השם, ונעו מים עד ים מצפון למזרח, למצוא דבר הלכה. מה זאת אומרת למצוא דבר הלכה? הלכה, משהו שמורה לך, איך ללכת? הכוונה. כן. הכוונה, אדם הוא פשוט משתוקק. אנחנו. משמעות של החיים, האמת, ההכוונה הזאת, תן לי, לאן אני צריך להגיע? אבל פתאום מסתבר שכמה שאדם קמה להכוונה כזאת, למשמעות, לאמת, לזה, בדיוק אותו דבר שלו הוא כל כך קמה, מפניו, באותו מידה ואולי אפילו יותר, הוא גם נרתע. למה? כי אדם אומר, תשמע, אני מת להגיע למשמעות החיים, והדעת שיש לי הכוונה, ואני בלי צריך ללכת לשם. אבל אני גם פוחד, בגלל ש...
הרי למה הוא כל כך קמה למשמעות ולאמת? כי היא נורא משמעותית. בדיוק מאותה סיבה הוא פוחד, כי היא נורא משמעותית. כי אדם אומר, שמה, אני מת לגלות את המשמעות, אבל אם אני אגלה אותה ומשוכנע שבאמת המשמעות, מה יהיה לה? ואם זה לא ימצא חן בעיניי, אני אבוד. למה שלא ימצא חן בעיניי? אם הוא רוצה לגלות אותה, למה שלא ימצא חן בעיניי? הרי אתה מחפש משהו, וסוף כל סוף מצאת אותו, ופתאום אתה מצייר ציור, שאחרי שמצאת את הדבר שאתה מחפש, אתה מרגיש שיש איזו התנגשות בין הדבר שאותו מצאת לבין הדבר... ופה יש את הדבר הפנטסטי הזה, הקונפליקט הפנימי, שאני חושב שהוא המוקד של הבחירה החופשית. זה איזה מין מאבק פנימי של האדם בתוך עצמו, ברצון שלו, ואי הרצון שלו, להיות טוב ולהיות לא טוב. כאן כאילו מה שחזל, העומק הזה של יצר הטוב ויצר הרע כביכול, כן, יש כוחות פשוט מנוגדים שפועלים בנפש האדם, מה שפסיכולוגים הגדירו כיצרי חיים ויצרי מוות. יש לאדם יצר גם כביכול לא להיות נכון כלפי עצמו מאיזה שהם סיבות, אבל שבשביל להבין אותם באמת ואת משמעותם, אני חושב שנצטרך... תוכנית שלמה ונוספת, חכה עוד... זה שפה פה מלחמה רצינית, אז בינתיים אנחנו מקשיבים למה שהלב עובד. בינתיים אנחנו פה באמצע שדה הקרב, ועד שבוע הבא. הלב יוכל להוביל אותנו למקום הנכון. הלב, אם הוא פועל נכון, אז הלב יכול ללבלב. ואם זה פעמיים לב ללבלב. ואם הלב הוא פועל בצורה לא נכונה, אז הוא יכול להתבלבל. זה גם כן לב, רק הפוך. אז אם נקשיב טוב טוב טוב, הלב קודם כל אומר לא להתייאש, להיות שמח. לא להתבלבל. נקשיב לקול של הלב. שמח! שמח! אצלך בנשמה